سهرتو على ربيع حيم بنتو. ما أدام أبولي ما تسافش بدو يا خميك بداي أدام لك يا وز خوت جدودو. ברשות מורי ורבותיי, ברשות הבחורים היקרים, הרבה שמחתי להיות איתכם השבוע שעבר, ואני מקווה שאתם מתחזקים בסוגיה הקשה הזאת של תוקפו של כהן, ואני מקווה שברוך השם אתם שמחים. אני כמו אבא שלכם, מתגעגע אליכם, ובאמת מחווה מחרתיים יש לי הרבה מה לעשות, ואולי לא יהיה לי זמן, לכן הקדמתי קצת את השיעור להיום, כדי לקשר תמיד את הקשר בינינו. אני מתוך הלב שלי, אני מברך אתכם בעזרת השם שתצליחו, ומאוד מאוד מאוד מתפלל לבורא עולם, שכל אחד ממכם בעזרת השם יבוא יום ויהיה גדול בישראל בעזרת השם. כולכם תהיו גדולים בעזרת השם. כי פשוטו כמשמעו, היום הלימוד התורה היום, תאמינו לי, הוא מתקיים רק כשיש עמל. אבל שתדעו דבר אחד, גם השגת הכסף הוא בא בעמל, הוא לא בא בקלות. כמה אנשים יפתחו לי סכומים גדולים השנה שעברה שלא יכולו לקיים אותם בגלל המצב שהשתנה עליהם, רחמן היצלן. אז הגשתי, אם היו קיימים את ההבטחות שלהם, אז השנה בכלל לא הייתי נוסע לאף מקום, ואז הכל היה בסדר. אולי הייתי, לא יודע, אולי המצב היה טוב מבחינה גשמית לכולנו. אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה שגם כמו שהתורה נקנית בעמל, אותו דבר גם הכסף צריך להביא אותו בעמל. אז ואני אזכר, כשהייתי בארץ לפי כמה שנים, שפעם באו אצל מרן רב שך, ואמרו לו, לא יודע אם זה היה ראש ממשלה, לא יודע מי זה היה, אני לא זוכר. אז בזמנו, כשג' היו בממשלה, וכמעט ורצו להביא את כל התקציב מהממשלה לישיבות. ומרן רב שך אמר, לא, לא הסכים. ממש פשוטו כמשמעו, לא הסכים. ואמר, אני לא רוצה שיתרגלו הראשי ישיבות, שכסף ככה בא בקלות, אז אם כסף יבוא ככה בקלות, אז התורה תהיה גם כן בקלות. אני זוכר, אם אני לא טועה ככה, אני זוכר. אבל כל פנים רבותיי, לדעתי, הכל בא בעמל. גם הלימוד התורה צריך להיות בעמל, ללבן סוגיה, להבין סוגיה, וגם את הכסף, הוא בא בעמל. תראו רבותיי, אני שאלתי שאלה, שאלתי את עצמי שאלה, מה קשר פרשת יתרו למתן תורה? מה הקשר? הפרשה הזאת היינו צריכים לקרוא לה פרשת משה, או סתם פרשת התורה, או פרשת הר סיני. יש הפרשת שמיטה, קוראים לה בהר. אז הפרשת הזאת, אולי היינו, אותה פרשה היינו קוראים לה פרשת השמיטה, הפרשת הזאת היינו קוראים לה פרשת הר סיני. לא, הפרשה הזאת קוראים לה יתרו. למה יתרו? אז רבותיי, פשוט, לפי מה שאני מסביר לכם, אני רואה שאנחנו רואים שיתרו, מה שמועה שמע הוא בא, שמע קריאת ים סוף, ושמע מלחמת עמלק. מה פירוש קריעת ים סוף? שמע, השמועות ברוך השם שומעים, היום יש טלפון, אז בזמנו, לא יודע איך היו שומעים, אבל היו שומעים. היו יודעים את הכל.
שמעו עמים יגזו, נחל חשו בפלשת, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואפי חזמרד, נמרו כושבי, ממש כושבי כנען, ממש, שמעו, שמעו. מה שמוע שמע איתו רובה? שמע. שמע מלחמת קריעת ים סוף. מה היה בקריעת ים סוף? שמע את כל הכסף שבא להם בקלות. את הביזת הים, ביזת מצרים. שמע שמשה רבינו הסיע את בני ישראל מאותו מקום. קשה להם להיפרד מהכסף. משה רבינו עליו השלום הוכיח אותם, מה אתם עושים פה? מספיק. שמע יתרו שבגלל הכסף הביא אותם לרפיון בלימוד התורה. וכמו שאמרתי לכם מקודם, כשיש רפיון בתורה, יש עמלק. הרפיון בתורה מוליד את העמלק. אומר החפץ חיים, מחטא עמלק היום לא יודעים מי זה עמלק. אי אפשר לדעת. אולי זה השכן שלך, הוא עמלק. אני לא מדבר על ארץ הקודש חסבי שלו, אני מדבר פה על צרפת, אני מדבר פה על... אי אפשר לדעת איפה בעולם גר עמלק, אי אפשר לדעת. אומר החפץ חיים, היום אי אפשר לדעת מי זה עמלק. אבל אדם שיושב ולומד תורה, אז בזה הוא מקיים מחטא עמלק. הקדוש ברוך הוא מוחת עמלק במקומך. רבותיי, כתוב ש וישמע יתרו, ולכן התורה, הפרשה הזאת נקראת על שם יתרו, כי יתרו נותן לנו לימוד ש התורה צריכים ללמוד אותה בעמל, בלי רפיון. וכשלומדים אותה בעמל בלי רפיון, בזה בונים, בזה אדם הוא נבנה. רבותיי, יש לי פה איזה סיפור שסיפר מרן רבי מיכאל יהודה לבקוביץ' עליו השלום, שהוא מספר על מרן הגאון רבי ברוך בר ליבוביץ', שפעם ביקר באמריקה לצורך מגבית לישיבה שלו. כשחזר לישיבה, אמר שיחה בפני תלמידי הישיבה על העניין שצריך להיות כל הזמן מונח בלימוד. זה קשה להיות מונח בלימוד. בדרך כלל אדם שהוא בא לישיבה, הוא לומד, כשהוא יוצא, זהו, זה גמרנו. או אדם שהולך לישון, זהו, זה גמרנו. זהו, הלימוד בבית המדרש, הוא הולך לישון עכשיו. במרן רבי ברוך בר ליבוביץ' עליו השלום, הוא מסביר שכאשר, מה פירוש שצריך להיות, שהאדם צריך להיות מונח בלימוד, הוא מסביר שכאשר אני לומד סוגיה בלילה, ואחר כך אני הולך לישון, מחרת בבוקר כשאני ממשיך ללמוד, אינני צריך להתחיל את העניין מחדש, אלא אני ממשיך מאותו מקום שהפסקתי. זאת אומרת, אומר רבי ברוך ליבוביץ', ששינת הלילה זה לא הפסק אצלי, זה נקרא להיות מונח בלימוד. כלומר שצריכים ללמוד ביגיעה ובעמל באופן כזה שאף פעם לא יהיה הפסק. כשהולכים בדרך או שהולכים לאיזה שמחה, תמיד יהיה לו לומר איזה קושה או תירוץ, או איזה דבר חידוש, או איזה בעידי, התמדה. זאת אומרת, תמיד להיות מונח בלימוד. אז לפי זה רבותיי, בני ישראל, כשמה שמוע שמע יתרו, הוא בא, שמע מלחמת עמל, מה שמע? קריעת ים סוף. שבקריעת ים סוף, הם קצת הפסיקו, הם כבר היו מונחים בלימוד. אז משה רבינו אומר להם, מה, זה יותר מדי, זהו, לקחתם כבר, בסדר, תיקחו קצת, אבל יותר מדי, אתם נפרדים מהלימוד. ובאמת, משה רבינו צדק. כך כך, אמרו האיש השם בקרבנו, הם עין, זה כמו שהיה להם ספק, וגם אחר כך, באו לידי רפאים בתורה,
וזה מה ששמע יתרו. שמע יתרו, כשהאדם לא מונח בלימוד כל הזמן ויש הפסק, והוא נפרד מהלימוד, אז הוא יכול לבוא לדי רפיון בתורה, ויכול לבוא גם לדי ספקות. וזה מה ששמע יתרו, שמע כעת ים סוף, שמע את מלחמת עמלק. הוא שמע שהתורה צריכה להיות תמיד בעמל, ולהשיא את הכסף לצורך התורה בעמל. לא שיהיה הרבה, יותר מדי, היותר מדי זה יכול להביא אותך לידי לא להיות מונח בלימוד. ואני מכיר, רבותיי, אני מכיר הרבה אנשים. אני מכיר המון אנשים שפשוטו כמשמעו, שהפסיקו ממש, ממש ניתקו יחס מלימוד התורה בגלל שכסף. כסף. כסף. זה הביא אותם שלא להיות מנחים יותר בלימוד, וזה הביא אותם לניתוק לגמרי. ולכן יתרו בא. עכשיו אנחנו מבינים רבותיי שזה חשוב, הקדמה כזאת, לימוד כזה של יתרו, זה חיזוק, זה מוסר, חיזוק לכל העולם, כל אלה שרוצים לקבל את התורה, זה חיזוק גדול בשבילם. זה איש על מה יתחזק. אם עכשיו אנחנו רוצים לקבל את התורה, צריך שהתורה תהיה מונח אצלנו כל הזמן. עכשיו רבותיי, אתם מבינים רבותיי, על פי הזוהר, למה אנחנו עושים יום לילה של לימוד לפני שבועות, כמו שנוהג בכל הישיבה, בכל הישיבות, נוהגים שלא יושנים כל הלילה, גם הזוהר הקדוש מדבר הרבה על זה. תסתכלו, גם בבן איש חי מדבר הרבה על העניין של לימוד התורה, של, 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 של מתן תורה. זה עניין גדול מאוד. למה? כי זה תיקון. למה? כי בני ישראל הלכו לישון לפני מתן תורה. הלכו לישון. ובגלל שהלכו לישון, אז אנחנו מתקנים את השינה הזאת בזה שאנחנו לא יושנים. אמנם כמובן יש להגיד שהם הלכו לישון כדי לקבל כוחות בשביל שישמעו טוב ודברי השם וכו', אבל עם כל זאת לא היה להם ללכת לישון. זאת אומרת, כי זה היה כמו ניתוק. זה היה ללכת לישון לפני מתן תורה, זה לא. אמנם רבותיי עוד לא קיבלו את התורה, זה לא כמו רבי ברוך בר ליבוביץ' ש למד כל היום והלך לישון, והשינה של הלילה זה אולי יפסק אצלו, כי זה נקרא להיות מונח בלימוד, אפילו כשהלך לישון. אז עוד לא קיבלו את התורה. אצל רבי ברוך לב, ליבוביץ', הוא כבר קיבל את התורה. אנחנו פה מדברים בעם ישראל שעוד לא קיבלו את התורה, זה קצת הקצת שהיה בידי אדם, בזה שהלכו לישון, זה היה כמו קצת נתנתקו מהלימוד. ולכן משה רבי היה צריך להקיץ אותם, לקחת אותם, זה קצת יש הבדל גדול לפני מתן תורה לאחר מתן תורה. תסתכלו לרבותיי על יעקב אבינו, שכתוב שם, כשישן, קם משינתו. וחזל אומרים שהוא קם ממשנתו. איך אתה יכול להגיד שהוא קם ממשנתו? הוא הלך לישון. הוא הלך לישון, כתוב, משנתו, מה זה משנתו? אז לפי מה שאני אומר, זה מובן, כי יעקב אבינו עליו השלום היה בישיבת שם ועבר במשך 14 שנה, וכשהוא הלך לחרן, הוא הלך מישיבת שם ועבר, והיה כולו מלא תורה. אז כשהקשור הטיל עליו לישון, אז ודאי זה, כשהוא ישן, הוא ישן מתוך, זה היה בבחינת ש זה מונח בלימוד. זה רואה ששינת הלילה, זה לא היה הפסק את זה. לכן כתוב, ויקום ממשנתו. מה זה ויקום ממשנתו? זה היה, הוא קם, היה מונח. אז לכן, כל כך שהוא למד ביגיעה, בעמל, עד כדי כך כשהוא קם, הוא קם ממשנתו. זה רבותיי, לכן, עד כמה באמת צריך, התורה הייתה צריכה לתת חשיבות גדולה, גדולה מאוד לעניין הזה של, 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 של יתרו, כדי שיתחזקו בני ישראל, שהוא בא בגלל שהוא שמע
עליהם, שמע שמשה רבינו הסיע אותם מביזת הים, למה? כי זה, כי האדם שהוא להוט אחרי הכסף, זה מביא אותו לרפיון בתורה, וזה מה שהביא אותו לכאן מיד, כי גם יתרו היה עשר גדול, אז מיד בא, היה צריך לחזק אותו, וזה הקדמה טובה לעם ישראל, שעכשיו רוצים לעמול, לקבל את התורה. ולפי זה רבותיי, תרצתי שאלה שואל, רבי מיכאל יהודה לבקוביץ', הוא שואל שאלה על, על פרשת עמלק, שמה הוא אומר שוודאי שעמלק הוא בא, הוא קירר את, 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 את העולם, ונהפך לאויב כה גדול השם, ולתורה קדושה עד כדי כך, שהקדוש ברוך הוא מקייד על כסייה מלחמת השם בעמלק דור דור. ורש"י מבאר, במקום אין שמו שלם ואין כיסאו שלם עד שמחיז שמו של עמלק כולו. אז דברים אלו יכולים לנו להשיג בוודאות גמורה, כי המלחמה בעמלק אינה מלחמת מצווה. ועכשיו הוא שואל רבי מיכאל יהודה לבקוביץ' מרן, הוא שואל שאלה עצומה, אם זה כך שזה מלחמה גדולה ללחם בעמלק, מדוע? הוא אומר, אנחנו עומדים תמיהים, מדוע לא ניגש משה רבינו למצווה זו בכוחות עצמו? מדוע לצורך מלחמה, מלחמת מצווה זו, שולח הוא את יהושע? כמו שכתוב, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק. הרי המצווה הזאת היא צריכה להיות בו, יותר מבשלחו. ומדוע איפה בוחר משה רבינו לקיים מצווה זו, עד ישליח ליהושע ולא בעצמו? כך הוא שואל. אבל רבותיי, אני עוד לא ראיתי את התשובה שלו. אבל חשבתי, סתם חשבתי, שמשה בנו אומר, בחר לנו אנשים. משה הוא ענב. הוא לא אמר לישוע, בחר לך אנשים. הוא אומר, בחר לנו אנשים. משה בנו רוצה לרמוז לישוע. העמלק הזה שבא, הוא לא בא בגללי, אני לא הבאתי אותו, גם אתה ישוע לא הבאת אותו, מי הביא אותו? אלה שרפו ידיהם מדברי תורה, אלה שלקחו, אלה שחשו רק על כסף, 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 הייתי צריך להציע אותם בעל כוחם, לא, הם אשימים, לכן משה רבינו עליו השלום, היה צריך להגיד לעם ישראל שהם צריכים ללחם, ומה המלחמה נגד עמלק? אז כמו, אז בזמנו, המלחמה מקיימים אותה ממש במלחמה. היום בזמננו, כמו שמה חפץ חיים, עדי לימוד התורה. מאחר ובגלל רפיון התורה בא עמלק, אז התיקון של מלחמת עמלק, והתיקון של מלחמת כל אלה שנלחמים נגד בני תורה, ונגד כל אלה שממש רוצים להרוס את התורה, רק על ידי התורה, רק על ידי לימוד התורה, אפשר להילחם נגדם, אפשר לנצח אותם. זה מחיית עמלק. ולכן משה רבינו אומר יהושע, בחר לנו אנשים. אלה שרפו ידיהם מדברי תורה, אז התיקון שלהם זה מלחמת של תורה. או מלחמת של תורה, בזה, בזכות התורה, אז מקיימים מצוות מחיית עמלק. או מלחמה של ממש. לכן ישוע לא הלך ללחם, משה רבינו לא הלך ללחם, כי זה לא היה שלך אצלו, זה היה שלך להם, והתיקון זה אצלם, הם שרפו ידיהם, לא אצלו, לא אצלו, ולדעתי רבותיי תשמעו טוב, גם זה חלק ממה שהביא יתרו, שמע שמועת, מה שמועה שמע הוא בא? שמע מלחמת, כעתם סוף, מלחמת עמלק, מה שמע במלחמת עמלק? שמשה רבינו לא הלך ללחם, את מי שלח ללחם? שלח את יהושע ואת בני ישראל. כי רבותיי, לא כולם מתו במלחמת. יש הרבה דעות שאומרים, ויחלו שיהושע את העמלק, זה החלשים שבהם. לא את כולם, כי רצה הקדוש ברוך הוא שעם ישראל יקיימו את המצווה. ואם יהושע היה הורג את כולם, אז אין להם מצווה לקיים. ורבותיי, לדעתי זה מה ששמע יתרו, שמע שהמלחמה הזאת
היא נוגעת רק אלה שרופים ידיהם את זה במותרה. ומה גורם לרפאים לתורה? כסף. שמעתי גם, עמד לגמטריה ספק, ספק גמטריה דולר. כסף. זאת אומרת שהכסף הוא מכניס, הוא מחליש את האדם ויכול להביא אותו גם, עד כדי כך לידי ספקות, השם ישמור. רבותיי, רציתי רבותיי להגיד לכם, עד כמה, אני רוצה להאריך כי יש לי עוד שיעור אחר כך, רוצה רק להגיד לכם, סתם דבר אחד שחשוב לי להגיד אותו, המצווה של לזכור עמלק, מה העניין, למה, אנחנו רואים שיש, אין הרבה, חוץ משבת, וכמה דברים שאנחנו זוכים, אבל כל כך זה חשוב, כאילו זה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא לזכור מה עשה לנו עמלק. ממש, כל כך, זכור מה עשה לך עמלק, בזכם הדרך, וממש, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא אומר, אין אני והוא, אין אני ואין כסאי שלם, כל זמן שהוא נמצא, ממש, פלא פלאים, רבותיי, בני ישראל, כל כך, הגיעו למצב שראתה שפחה בים, מה שלא ראה יחזקי מבוזי, ממש ראו מכת בכורות, ראו את כל הניסים שהיו במצרים כעת ים סוף, ובפלא פלאים רבותיי, פלא פלאים, אני מתפלא, עם כל זאת, וכל מה שהשיגו, ירדו בעליהם, עמלק משום קצת רפיון של תורה, פלא פלאים רבותיי, ראינו, כל כך ניסי ונפלאות ראו, ופלא פלאים שהגיעו לי כזו הדרדרות של רפיון התורה, שהגיעו לי לדיות התחתונה, פלא פלאים רבותיי, פלא פלאים רבותיי, זה הסיבה למה הקדוש ברוך הוא רוצה שנזכור מה עשה לך עמלק. תזכור עד היכן הגעת, כל ההשגות שהשגת בעבודת השם, ואיך נפלת לפתח חטאת רובץ. זה מה רבות השקשור רוצה, זכור עליך מה עשר לך עמלק, כל ההשגות שהשגת, כעת ים סוף, זה כלי ואנביהו, מלחמת פרעו, הכל הכל, תראה לאן הגעת, הקצת רפיון הביא עליך עמלק. רבותיי, עם כל המעלות שהשיגו עם ישראל, גרמו שבא עליהם עמלק בגלל רפיון. שבט קטן. שבט קטן, עמלקים, שעפי דרך הטבע, הוא אפס. בכלל, עם ישראל לא יעלה להם לפחד ממנו. ופלא פלאים, העמלק הזה, עם כל מה ששמעו עמים מגזון, חלחזו ופלשת, אז יבלו אלף אדום, והוא ממשפחת אדום, העמלק. והוא בא בחוצפה כזו. והוא בא ללחם, למה? משום שביקש יעקב לשבת בשלווה. קפץ. רבותיי, קפץ עליו רוגזו של יוסף. עכשיו הוא לא ישב, רק ביקש. הבקשה שביקש, בא לו, עונש גדול. ואם חס וחילה תתארו לכם, היה לומד בשלווה, מי יודע לאיזה עונש אמור היה מגיע, לא לאדם הראשון. רבותיי, שמעו טוב, כפי המדרגות של האדם, שאליהם הוא מגיע, העונש יכול להיות גדול. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. נתאר לעצמנו רבותיי, כמה עם ישראל עמלו בתורה במשך 40 שנה במדבר, ואכלו את המן. המן היה אוכל שמיימי. מי יכול לזכות לאכול המן הזה, שהיו בו כל הטעמים, שהיו בו, העולם הבא היה בו. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, התורה היא שמיימית. רק שמיימי ושמיימי נפגשים יחד. תתארו לכם רבותיי, איזה קדושה היו שבט לוי, שהם מרימים את המשכן. הנשיאים, רק אחרי שנתיים במדבר, כבר הקריבו וחינכו את המשכן, והיו מקובלים גדולים, יחדים יחודים עד דרך הסוד. איך הקריאו כל זה? כבר, בתוך שנתיים כבר ידעו את כל התורה, הנשיאים, זה המן.
אבל זה היה מסייע עליהם להבין. כן, רבותיי. המן היה מן השמיים, אוכל מן השמיים, היה מלמדם תורה. לכן, רבותיי, אפשר לקשר סוף פרשת בשלח לפרשת יתרו. כדי שהאדם צריך לדעת, יותר והאדם רוצה להיות קשור בתורה, יותר והאדם יגדל, היצערה הוא על ידו. אדם צריך לדעת את זה. האדם, רבותיי, הוא צריך להבין שפה לא מדובר פה בסתם דור, פה מדובר בדור שאכלו את המן. ואפילו שהיו מאוכלי המן, ממקבלי התורה, היצערה לא עזב אותם. שמעו כעת ים סוף, איתו שמע שהם עכשיו אוכלים את המן, אבל תראי איזה דרדרו, תדרדרו. רבותיי, כדי להתגבר על הספק שהוא עמלק צריך ללמוד תורה, ורק תורה, שהרי למרות גדולתן, הקצת רפאיון היוו תמיד האיש השם בקרבנו. צריך הרבה ללמוד תורה. עכשיו מובן מה זה, וישמע יתרו. ודאי רבותיי שיתרו התפעל מכל הניסים שראו בני ישראל, וכל מה שהשיגו בקעת ים סוף, התפעל, התפעל, התפעל. וודאי שיתרו ידע שכל הניסים הללו באו להם עד דעתה לקבל את התורה. ומראות השם צריכה להיות בליבם. והיו עוסקים בתורה. והתפעל עם כל זה. הקצת רפאיון שהיה להם בדברי תורה. שחס וחלילה ביטלו מדברי תורה. היה כבר רפאיון, קצת רפאיון. לכן לא כתוב רפו ראשם מדברי תורה, רפו ידיהם. גרמו לנזק עולמי של עמלק שאין שם השם, שלם וכיסאו שלם כל עוד עמלק חי, פלא פלאים, מיד בא. רבותיי, אני רוצה סתם להגיד לכם, אשריכם בחורי ישיבה, שאתם שמה יושבים ועמלים בתורה, ואני אברך אתכם שתזכו בעת השם יום שבת קודש לקבל את התורה בעת השם. בעת השם אתם מקבלים אותה יום יום, כמו שהעולם מתחדש כל יום, אז כל יום אנחנו מקבלים אותה, כמו שחזר אומרים שהתורה צריכה להיות בעיניך כחדשה, אבל בשבת אנחנו נקבל אותה ממש. ולכן רבותיי, צריך מיד הרבה הכנה למתן תורה. כבר דיברתי השבוע שעבר עם רב ריביבו הראש שיבה, בעת השם שתקבלו איזה שבת חופשה קצת לשבת עם כל הצוות לנוח קצת. אני יודע ששבת בהרים או שבת באיזה מקום זה מביא לכם רק התעלות, זה לא אין באיזה חס וחילה רפאים בתורה, אלא ההפך, זה רק חיזוק בתורה. שמעתי מרבי מיכל יהודה לפקוביץ שכמה היה תומך בישיבת מן הזמני, וגם שבת בדרך כלל שבת זה שבת חופשה, והשבת שאתם תעשו באיזה מקום זה לא חופשה, זה שבת של לימוד, שבת של התחזקות, שבת שייתן לכם עוד כוחות למשך החורף הגדול הזה. אז בעזרת השם שתזכו להיות גדולים בישראל, ואני אברך אתכם, זכות עבודה יתגן בעדכם. תודה רבה. العيالات صغرتو على البيدا بيدا